איפה הולכים? הולכים? כן? רוצה לשחק? הנה יופי, חומי ובוני משחקים. בואי. רוצי, רוצי אמא, רוצי. איזה יופי. רוצי. רוצי, רוצי. הנה מילקי גם משחקת בעצמה. כל הכבוד. רוצי מילקי גם. יופי. יופי. רוצי. איפה חומי? רוצי. איפה מילקי? התעייבת? בואי הולכים? מי רוצה לצאת? בואי. את רוצה פיפי. מילקי רוצה פיפי. בואי מילקי.